אוקיי, אז שלום לכולכם. הכותרת של הנושא היא מורכבת. הנושא למעשה הוא נושא ארוך, עם המון פרטים. היום אנחנו נתמקד באיזה אספקט מאוד ספציפי שלו. הכותרת הראשית זה גוף ונשמה. כותרת המשנה זה החיים לאחר המוות, כאשר למעשה מדובר בסעיף מתוך משהו הרבה הרבה יותר גדול. כי כשמדברים על חיים אחר המוות, יש למעשה עוד שני שלבים שקודמים, וזה החיים לפני המוות והחיים שלפני החיים. אז מתוך שלושת אלה אנחנו נתמקד בזה דווקא, כי לא כי סדר, לפי סדר הדברים זה צריך להתחיל מהחיים שלפני החיים, החיים שלפני המוות ואז החיים שאחרי המוות. אבל הואיל והקטע הזה הוא קטע יותר פיקנטי, וגם הוא יותר בעייתי מבחינת הרצון של אנשים להבין אותו, אז נתמקד בו. יש עוד אחד, החיים מפולניה. כן. אוקיי, המקורות של הדברים יהיו, כמו שאתם רואים כאן, המידע שיש לנו בתורה, ביהדות, בתורה, בכל הרבדים, בפשט, ברמז, בדרש ובסוד, והחלק המעניין פה זה הקבלה במחקרים מדעיים, לא, שלא קשורים ליהדות, או לתורה, או לדת בכלל, אלא מחקרים אובייקטיביים שמנסים להבין מבחינה מדעית האם באמת קיים מימד בעולם. אנחנו נתמקד במחקרים על המימד באדם, שהוא מעבר לחומר. האם קיים מימד כזה? האם קיימת מציאות לא פיזית, הן ביקום, אבל אנחנו נתמקד באדם עצמו. זהו, אז נתחיל מהמקורות שלנו ביהדות. קודם כל כדאי לדעת שהעקרונות של היהדות הם 13, מי ששמע פעם את המושג, 13 עיקרים, 13 יסודות. עיקר לעברית של חז"ל, עניינו, זה בעצם המושג שנקרא שורש, כאשר הדימוי הוא לעץ, שיש לו גזע וענפים, אבל השורש מחזיק את כל, אין שום דבר בעץ שלא נמצא בשורש. שורש בלשון חז"ל נקרא עיקר. עיקר. אז יש את המושג שאנחנו מכירים כולנו, אני מניח, מהאגדה של פסח, על הבן הרשע באגדה, שהוא שואל מה העבודה הזאת לכם, והאגדה שם אומרת, הוא לפי שכפר בעיקר. מה זה העיקר? העיקר זה השורש. השורש זה, אז השורש של הכל, העיקר הראשון בתוך 13 העיקרים, זה הפסוק הראשון בתורה, שיש בורא שברא את העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אבל אל היסוד הזה מצטרפים עוד 12 עיקרים, והם בסך הכל 13 יסודות הפילוסופיה היהודית. היסוד ה-13 הוא תחיית המתים. אנחנו אומרים את זה כאן בתפילה, מי שיודע, בתפילת 18, הברכה השנייה אחרי ברוך אתה השם מגן אברהם, זו הברכה הראשונה, הברכה השנייה זה מחיי המתים, ברוך אתה השם מחיי המתים, וזה אחד מ-13 עיקרי היהדות. מה שאני רק רוצה לומר, בסיכום, זה שלפי תפיסת היהדות, החיים לא נגמרים עם המוות. יש מושג שנקרא הישארות הנפש, ולא רק שהנפש שורדת את המוות, אלא גם העיקרון הזה ב-13 עיקרים, זה שהנשמה מתישהו תחזור בחזרה אל הגוף שנקבר והתפרק לגמרי, והגוף ישוב ויבנה מחדש, והנשמה תשוב ותיכנס בו, וזה היסוד ה-13 ב-13 עיקרי היהדות. אוקיי, עכשיו, כשאני אפרוס כאן את האינפורמציה בתורה, אני מניח ואני רוצה פשוט לדבר לכולם, ויש כאלה שמבחינתם, אם זה כתוב בתורה וזה הדברים שקיבלנו במסורת היהודית, אז זה בסדר, אין שאלות פה. אבל יש כמובן שיש אנשים שישאלו מי אמר, מי אמר. יש לי שאלה, אבל למה אתה אומר שאתה אומר שהגוף כזה חזר מהעניין בדיוק אותו בן אדם, או שאני בגוף אחר? לא, העיקרון הוא שהגוף חוזר לגמרי להיות כמו שהוא היה. כאילו אני חוזר להיות בדיוק איך שאני עכשיו. כן, והאמת היא שהמחקר המדעי, במשך שנים הדבר הזה היה, במשך שנים הדבר הזה היה מין אמונה, שהייתה נראית כל כך אוף וכל כך לא מתקבלת על הדעת, כי הגוף מתפרק, ודווקא ב-70 השנה האחרונות מסתבר שמבחינת הדברים הדבר לגמרי אפשרי. גילוי ה-DNA הוכיח
שכל האינפורמציה בדבר כל מבנה הגוף של כל אחד נמצא בתוך ה-DNA, בתוך כל תא ותא מתאי הגוף, כולל שערות, כולל ציפורניים. יש המון תאים בשערה אחת, בכל תא יש את האינפורמציה שכוללת את האינפורמציה של כל המערכת, של כל הגוף. זה נכון אצל בעלי חיים, אצל בני אדם, אצל צמחים, הכל, ה-DNA. שנייה. עכשיו, הגילוי של ה-DNA היה פריצת דרך מדהימה. קודם כל, האינפורמציה הזאת קיימת, היא לא... היא קיימת בכל תא. שנים אחר כך, לא מזמן, בתחילת... לפני 15 שנה בערך, היה את הפריצה הנוספת שוואו, עשתה את ההפתעה הגדולה של הקלונינג, שאפשר, זוכרים את הכבשה דולי? כן. שאפשר היה לקחת תא, שיבוט. ומה שנקרא בעברית מודרנית שיבוט, לפי ההמצאה של האקדמיה, ללשון העברית. אז השיבוט עניינו באמת היה לקחת ולייצר כבשה שלמה שכבר הייתה פעם, מתא אחד. וייצרו כבשה חיה, אמיתית. עכשיו, מה? שגיזרה במקורית. לגמרי, הגוף היה לגמרי זה. עכשיו, זה כמובן יוצר כל מיני בעיות לא פשוטות מבחינה זו של... מה זאת אומרת? בסדר, נגיד שהגוף נראה אותו דבר, אבל מה עם האישיות? מה עם התודעה? כשאני מדבר, לא מדבר עכשיו על כבשים. גם לכבשים כנראה יש איזשהו... מה עם כל החוויות? מה עם כל ההיסטוריה של דברים שקרו לך? זה לא קשור ל-DNA, ה-DNA זה הגוף, כן? עכשיו, בוא נגיד שבאופן עקרוני יהיה דבר כזה. האם הגוף הזה יזכור את החוויות שעברו, כי החוויות הן חלק מהאישיות של אותו אדם? אז יש עוד כל מיני שאלות שאנחנו עוד לא יודעים להשיב עליהן. אבל מה שהוכח פה זה דבר מדהים, שאמונה שהייתה ביהדות במשך שנים, אלפי שנה, זה מופיע, אני אראה לכם את המקורות, זאת אומרת, זה מופיע אלפי שנה, וזה היה נראה כל כך לא מתקבל על הדעת, פתאום הסתבר ש... אנחנו פשוט לא ידענו מספיק על המבנה של הביולוגיה, על ה-DNA ועל הקלונינג. והגמרא אומרת שלא משנה איך אדם מת, יש עצם אחת בחוליות הצוואר, בשדרה, כנראה בחלק העליון של חוט השדרה, שנקראת עצם הלוז, והעצם הזאת לא יכולה להיעלם. לא משנה איך אדם מת, הוא נשרף, לא נשאר כלום, אבל העצם הזאת קיימת, ומהעצם הזאת כתוב בתלמוד, מהעצם הזאת ישוב ויבנה הגוף מחדש לתחיית המת. מה שם העצם? לוז, לשון חז"ל. אפשר לקרוא לה בשמות שונים, אבל זה הלשון שמופיע, זה השם שמופיע בתלמוד. עצם הלוז. כלומר, אוקיי. בכל מקרה, שוב, צריך להבין, אנחנו לא... עכשיו, הנושא שלנו זה לא תחיית המתים ואיך לחיות המתים, אלא רק, אני מזכיר את העיקרון הזה. בשורה התחתונה מבחינתנו, שוב צריך להבין, שלפי תפיסת היהדות, האדם הוא יותר ממה שהוא רואה במראה. במראה אנחנו רואים את הגוף שלנו, וגם הגוף הזה אגב משתנה, מכיוון שאם תיקח את אלבום התמונות ותסתכל על איך היית נראה בגיל 5, ועכשיו נגיד אתה כבר מעבר לגיל 5, אז הגופים, הגוף נראה שונה לגמרי. ואף על פי כן, אנחנו יודעים שהחוויות, אני יכול לזכור בבירור רב דברים שקרו לי בגיל 5, כשהגוף שלי היה שונה לגמרי. זאת אומרת, אתה רואה פה שני דברים, את הגוף ואת התודעה. והתודעה בשפה הדתית היא פונקציה של החלק הרוחני. ולכן יש פה, האדם הוא יצור דואלי. אז בואו רגע נלך למקורות, ואחרי זה נראה את המחקרים המדעיים בנושא של ניסיון מדעי להבין האם קיים מימד רוחני באדם, לא מזווית ראייה אמונית או דתית, אלא מזווית ראייה מחקרית. אז זה מאוד מרתק לטעמי, בואו נראה מה אתם תגידו על זה בסוף ההרצאה, בואו נראה. אוקיי, המקום הראשון, במקורות שצריך להתייחס אליו זה הפסוק הזה. ספר בראשית, פרק ב' פסוק ז', וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. ומה שכתוב פה ברמת הנוסחה זה שאדם שווה, האדם הוא עפר מן האדמה, כלומר החלק הפיזי שמרכיב את גופו, הממד הפיזי שלו, לקוח במקור, לפחות אצל אדם הראשון, מעפר מן האדמה, זה החלק החומרי, הפיזי, אבל אל המערכת הזאת מצורפת מערכת נוספת, ויפח באפיו נשמת חיים, וזה לא דבר פיזי. וכאן בעצם כתוב שהאדם הוא יצור דואלי. יש לו גוף פיזי ונשמה לא פיזית. זו הפעם הראשונה שמוזכרת המילה נשמה בתורה, והאמת היא שחוץ מהמילה זה לא אומר לנו כלום. אנחנו לא יודעים מה זה נשמה. לא קשור,
לנשימה. לא, הנשימה היא לא הנשמה. הנשמה היא החלק הרוחני באדם. מפה, מפשוטו של מקרא כאן, אנחנו לא מבינים בכלל מה זה ומה המשמעות של זה. והאינפורמציה בדבר מהותה ועניינה של הנשמה נמצאת בחלקים הפנימיים יותר של התורה. מי שיודע, בכל פסוק בתורה יש ארבעה רבדים, שהם פרדס, פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. ברובד הפשט מוזכרים הרבה מאוד דברים ברמה מאוד כוללנית, והפרטים נמצאים בחלקים היותר פנימיים. בקשר לנשמה, יש המון אינפורמציה בתורת הסוד, בתורת הקבלה. אז אנחנו נתדרש לאינפורמציה הזאת. בכל מקרה, בואו נתקדם שלב שלב. אדם הראשון נברא בצורה הזאת. יותר מאוחר בספר בראשית מתואר שנבראה חווה, כאשר גופה של חווה הופרד מגופו של אדם, כמו שכתוב שם. ובקבלה מבורר שהנשמה הזאת, שהקדוש ברוך הוא נפח אצל אדם הראשון, נחלקה לשניים, כאשר החלק הזכרי נשאר אצל אדם, החלק הנקבי ניתן לחווה. ומאז אנשים לא נוצרים ככה. רק אדם וחווה היו, לא היו להם הורים, לאדם ולחווה. אבל כל בני האדם בעולם שיבואו אחרי אדם וחווה, הם בני אדם. ואנחנו נקראים ככה מכיוון שכתוב על אדם וחווה, זכר ונקבה אברהם ויקרא את שמם אדם. ולכן כל אלה שבאו אחריהם הם בני אדם, מכיוון שהם בעצם פרו ורבו, ובצורה כזאת נולדו בני האדם בעולם. עדיין. מה שאנחנו מקבלים מההורים, הגמרא אומרת, שנייה, אני אגיד לשם, הנה, גמרא במסכת קידושין, בדף ל', תנו רבנן, שלושה שותפים הם באדם, הקדוש ברוך הוא ואביו ואימו. כאשר מאבא ואימא אנחנו מקבלים את, כמו שהזכרתי קודם לכן, את ה-DNA, שהוא הסינתזה של התרומה של הביצית והזרע, ושם נמצא הקוד הגנטי שמרכיב את הגוף של האדם. זאת אומרת, האביו ואימו זה מה שהיה בגופו עפר מן האדמה. אבל יש להם שותף שלישי לאבא ולאימא, וזה הקדוש ברוך הוא, וממנו אנחנו מקבלים את החלק שנקרא נשמה. את הנשמה אנחנו לא יורשים מן ההורים. אנחנו מקבלים אותם, מקדוש ברוך הוא, ולכן יש שלושה שותפים באדם, אביו ואימו והקדוש. טוב. אחד הדברים שכדאי לדעת, חשוב לשים לב אליו, זה שכשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו כדי שהוא יחיה. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. והנשמה נותנת לאדם את החיים. חיים במובן המוחלט שלהם זה קיום אבסולוטי. כשקוראים את ספר בראשית אפשר לראות דבר מרתק, שהמוות הוא לא נברא באופן מוכרח בעצם מהות האדם. מי שזוכר שם, אני לא אחזור כל הפרטים של הסיפור, אדם וחווה הושמו בגן עדן, והיה שם מספר עצים, והקדוש ברוך הוא אמר להם, מכל עץ הגן אכול תאכל, מעץ הזה אל תאכל, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. מה זה אומר? זה לא שביום שתאכל תמות, שהרי הם לא מתו באותו יום, הם חיו שנים רבות אחר כך, אלא שביום שתאכל תהיה בר מוות. כלומר, שאם לא תאכל, לא תעבור על הציווי, ולא תאכל מעץ הדעת עברה, לא תמות. ולכן צריך להבין שוב, לפי תפיסת היהדות, האדם לא נברא כדי למות, אלא כדי לחיות. אופציית המוות נבראה כאופציה, ואם האדם לא היה עובר על הציווי האלוקי לאכול מעץ הדעת עברה, הוא לא היה מת. עכשיו, אחרי שהוא אכל מעץ הדעת עברה, הוא מת. זאת אומרת, נגזר עליו שהוא ימות. אבל, זה דבר חשוב. הוא יצטרף לדברים שדיברנו עליהם מתחילה. המצב של מוות, למרות שלהרבה מאוד אנשים נראה בצורה שטחית שהמצב של המוות זה המצב הקבוע. כלומר, בסך הכל הקיום של האדם, אז הוא יותר מת מאשר חי. הוא חי 70 שנה, 80 שנה, 120, והוא מת הרבה זמן, נכון? אז זה נותן הרגשה לא נכונה שהחיים הם הדבר הזמני והמוות זה הדבר הקבוע, וזה לא נכון. האדם נברא מראש שלא על מנת למות. בגלל החטא, הוא מת, הוא ימות, אבל הוא ימות באופן זמני, עד לתחיית המתים, שבה הנשמה תחזור ותכנס לגוף, ואז הם יחיו שוב לנצח. והנצח יותר גדול מכל הזמן שמהמוות עד תחיית המתים. ולכן המצב הקבוע של האדם זה מצב החיים, המצב הזמני הוא המצב של המוות, כאמור לפי תפיסת היהדות. טוב, מה קורה עכשיו בזמן של מוות? זו השאלה המרתקת פה, ומפה אנחנו בעצם נכנסים לסוגיה שנדון בה עכשיו. מה קורה במצב של המוות? לנשמה יש שלושה מצבים.
בסיסי. מצבה של הנשמה טרם היותה בגוף, שהרי כמו שאמרנו, האב והאם כאילו מתחילים את התהליך הפיזי של יצירת הגוף של העובר. הנשמה נכנסת אל העובר, נכון? אבל מאיפה היא באה? היא קיימת קודם לכן, היא לא נולדת. הנשמה לא נולדת עם לידת הגוף, ולכן היא גם לא מתה עם מות הגוף. לנשמה יש צורת קיום בטרם היותה בגוף. זה מצב א' שלה, מצב ב' שלה, הנשמה בזמן היותה בגוף, מצב ג' שלה זה מצבה אחרי שהיא הייתה בגוף, היא נפרדה ממנו עד לתחיית המתים. אחרי זה יש עוד שני מצבים, מצב ד' ומצב ה', אבל לא ניכנס אליהם עכשיו, זה המצב של תחיית המתים והמצב של עולם הנצח. אבל שלושת המצבים הבסיסיים שכאילו שייכים אלינו, זה מצבה של הנשמה טרם היותה בגוף, מצבה בזמן היותה בגוף ומצבה בזמן יציאתה מן הגוף, כלומר לאן היא הולכת אחר. הנקודה הזאת, השלישית, המעבר בין המצב שהנשמה הייתה בתוך הגוף למצב שהיא עוברת מחוץ לגוף, כאשר הגוף נקבר ומושם באדמה, לאן הנשמה הולכת אז? יש לי שאלה. אוקיי. אם ככה, זאת אומרת שיש נשמה אחת להרבה גוף. איך? אם הנשמה עובד לפני, זאת בעצם באה נשמה שהיא כבר הייתה קיימת בגוף אולי אחר. את זה מאיפה את לוקחת? אני חושבת. אז רגע, חכי, זה לא מוכרח ממה שאמרתי. מה שאמרתי באופן עקרוני, הנשמה הייתה במצב שהיא הייתה ללא גוף בכלל, בטרם נכנסה לגוף הזה. ועכשיו היא נכנסת לגוף, והיא נמצאת עם הגוף 70 שנה, 80 שנה, 120, ואז היא נפרדת מן הגוף. זה המצב העקרוני. את מדברת על מצב של גלגול נשמה, שזה עוד שלב קצת יותר פנימי, ואני לא... לא, אבל אז אני אומרת, אוקיי, אז בוא נגיד שכולם יגיעו. אז מה יהיה בתחיית המתים? אז מה יהיה בתחיית המתים? איזה נשמה, תבחר איזה גוף, זה לא מושג. אז הגידו לי שמות לפני בתחיית המתים? כן, כן, אבל... שנייה, שנייה. חבריה, שימו לב רגע. תראו. אני אמרתי בפתיחה שהנושא הזה, שנקרא גוף ונשמה, הוא נושא מאוד מורכב, עם הרבה מאוד פרטים. עכשיו, הואיל הוא גם נושא מעניין, כי הוא מדבר על המעבר, כן? אז יש המון סקרנות מסביבו והמון שאלות. זה יופי, כדאי מאוד ללמוד את הסוגיה, רק צריך להבין דבר אחד, אי אפשר לך הכל בערב אחד. ואני קצת מסודר, אז צריך לעשות דברים לפי סדר. גלגול נשמה זה נושא חשוב, אבל הוא ראוי להרצאה בפני עצמה. תרשו לי רגע להתמקד ולהתעקש על הנושא שעליו בחרנו לדבר היום, שזה החיים לאחר המוות. גלגול נשמה ושאלות אחרות, אתם יודעים מה? אולי אחרי שנעביר את האינפורמציה הבסיסית הזאת, אם תרצו להישאר, אין לי בעיה עד הבוקר, לענות על שאלות ואז נתייחס לדברים האלה. כן. טוב, אז... הוא רוצה לשאול שאלה, הוא רוצה לצעוק עליו שום שאלה. אוקיי, אל תצעק עליו מה שאלה. אני לא שמע אחר, זה כמו שקשיבו לי, תהיה מרכז העניינים. לא נורא, אין לי בעיה, שיהיה מרכז. כשאתה אומר עם ה-DNA, אני בדיוק לא חוזר לאותו מצב. אז ההורים שלי צריכים להיות ההורים שלי גם כן, כי הם בדיוק באותו מצב, ורק מהם אני יכול לצאת. אז אתה יודע מה... אז אם אני חוזר חזרה, אני חוזר עם ההורים שלי, הם חוזרים לך... לא רק עם ההורים שלך, אני עם אשתך. ובאת, אתה מאחים שלי והכל. וגם עם הילדים. תבין, הסיפור הוא כזה. הצעת כלכלי אותו דבר? לא, אני לא חושב רק על הקשר בין הגוף לבין הנשמה. אשתי ואת הילדים. לא, אבל אני אגיד לך, יכול לקרות פה דבר מאוד מעניין. מה שיכול לקרות, זה תאר לעצמך, עזוב עכשיו אותך. תאר לעצמנו בן אדם שהתחתן בגיל 22, נולד לו תינוק, והוא נפטר בגיל 23 או 4 מתאונת דרכים, ויש לו תינוק. התינוק הזה גדל, וחי 80 שנה. ועכשיו יהיה תחיית המתים, והאבא יקום כמו יותר צעיר, הוא יראה עם זקן לבן ומאדם מבוגר, אבל שאני, אבא שלו יראה צעיר. יהיו הרבה פרדוקסים, אבל יהיה בסדר, הכל בסופו של דבר יסתדר. בכל מקרה כן, אז זה עם ההורים, ועם הילדים, ועם האישה. אבל בתחיית גילי הגוף הוא לא גוף שלם, למשל אם אין רגל. אז הגמרא אומרת, אוקיי, עוד פעם, אתם רואים מה שכבר אמרתי, הסוגיה מאוד מרתקת, ויש המון שאלות. אבל אם כבר שאלת את זה, אני רק אומר לך מה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת ככה, שכשהמתים יחיו בתחיית המתים, הם יחיו, אם הם היו בעלי מומים במותם, הם יקומו כבעלי מומים ויתרפאו. למה הם יקומו כבעלי מומים? כדי שיזהו שמדובר באותו אחד. אם יקרו מום זה אחד שחסר לו יד, רגל, עיוור, חרש.
אז הם יקומו במומם, הם יקומו במומם ויתרפו. עכשיו, אם זקנה זה מום, אולי, אז הם יקומו כמו שהם מתו בדיוק ויתרפו, זאת אומרת, יחזרו למצב האידיאלי. אז מה המצב האידיאלי של הגיל האידיאלי? נגיד 35 או 30, זה הגיל שהאדם נמצא בשיא כוחו הפיזי. יכול להיות, לא יודע, אבל בואו נחכה לשם, אנחנו כבר לא רחוקים, ואז נוכל לדעת יותר טוב. האידיאלי זה בין 18 לחופה. זה לחופה, זה אידיאלי בשביל החופה, אבל לא אידיאלי בשביל להיות. נחזור לעניינים, אחרי שנגזרה מיטה על האדם. שימו לב למקור הבא. אחרי שנגזרה מיטה על האדם בעקבות חטא אדם הראשון, אז אני מדלג למקום נוסף בתנ"ך שנותן לנו שוב אינפורמציה מאוד מסוימת, מוגבלת, לפחות ברובד הפשט, לגבי מה קורה לנשמה בזמן שהיא נפרדת מן הגוף, בזמן הפטירה של האדם מן העולם. המקור של זה הוא בספר קהלת פרק י"ב פסוק ז', כתוב שם כך: וישוב העפר על הארץ כשהיה. אותו עפר שממנו נבנה הגוף, כן? בבריאה כתוב פה שאדם הוא שילוב של עפר מן האדמה, שזה הגוף והנשמה. מה קורה בזמן הפטירה? וישוב העפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתן. ומה שכתוב פה, זה שהחלק הרוחני לא מת. הגוף חוזר לאדמה, אבל הרוח, הנשמה, הולכת אל האלוקים. חוץ מזה שכתוב פה שיש דבר שנקרא נשארות הנפש, שהחלק הרוחני נשאר, שורד את המוות, והוא הולך אל האלוקים, אנחנו לא יודעים לכאורה מהפסוק הזה שום דבר, לאן הנשמה הולכת. איך, מה זאת אומרת שיש לה קיום לא בתוך הגוף? האם היא נושאת איתה את כל הזיכרונות ואת כל האישיות של האדם, של הנשמה כשהייתה בתוך הגוף? אם כן, האם היא באיזשהו עניין עם מה שקורה בעולם שהיא עזבה? כלומר, אנשים שנפטרו מן העולם מתעניינים בכלל במה שקורה אחרי, במה שהם השאירו אחריהם? אם אנשים יקרים להם, כמו ילדים, כמו בני זוג, כמו הורים, חלילה, אם ילדים עזבו הורים, האם הילדים האלה מתעניינים בהורים, האם ההורים מתעניינים בילדים אחרי המוות? כל הדברים האלה הם שאלות שלכאורה התשובה עליהם זה סימן השאלה בסוף השאלה, ואין עליהם לכאורה תשובה. אז הפסוק הזה לא מגלה לנו יותר מזה, אבל כמו שאמרתי, הפשט הוא הפשט, וברבדים הפנימיים יש אינפורמציה מעבר לפשט. אז אנחנו נראה עכשיו כמה מקורות שנמצאים פנימה בתוך החלקים הפנימיים יותר בתורה, שזה הרמז, הדרש והסוד, בעיקר הסוד, בעיקר תורת הקבלה, מקורות קבליים מהזוהר וממקומות אחרים. ואני רוצה לדלג עכשיו כאן, כדי שנספיק את מה שרציתי להראות היום, למחקרים מדעיים, להסביר טיפה את המתודה של מה בדיוק, איך נחקרים ברמה המדעית, לא הדתית. החוקרים הם לא יהודים דווקא, וגם אם הם לא, גם אם הם נוצרים, הם לא מסתכלים על זה מזווית ראייה של הדת, אלא מזווית ראייה מדעית. אז היו מחקרים בתחומים שונים, כאשר האתגר הוא, האם אפשר להוכיח מבחינה מדעית קיומם של אלמנטים לא פיזיקליים, לא פיזיים, בעולם ובאדם. התחום בגדול נקרא בשם פרפסיכולוגיה. יש בו המון ענפים, המון תחומים, כמו טלפתיה, כל מיני סיאנסים, כלומר אנשים שטוענים, מדיומים שטוענים שהם יכולים להתקשר לנשמות של אנשים. אז האנשים האלה נחקרו, המתודות האלה נחקרו, נחקרו, ורמת המחקר היא מדעית, אבל היכולת להגיע למסקנות, כמו בתחומים אחרים במדע באופן חד משמעי, היא מאוד מאוד מוגבלת, אם בכלל. ואף על פי כן יש פה כמה מחקרים מאוד מרתקים. אחד מהדברים זה למשל היפנוזה, או רגרסיה בהיפנוזה, כאשר במצב היפנוטי אתה יכול להפנט אדם, אם תשאל אותו שאלות בזמן שהוא לא מהופנט, הוא יזכור פרטים מאוד ספורים, והרבה דברים הוא לא ידע, ובמצב היפנוטי, הוא יוכל בעצם כאילו לחוות את החוויה מחדש ולתאר לגמרי בפרטים, בפרטי פרטים, דברים שקרו בזמן שהאירוע הזה התרחש. אז זה היפנוזה. רגרסיה בהיפנוזה זה מצב שאתה יכול להפנט אדם ולהחזיר אותו אחורה.
לאירוע שקרה נגיד לפני 5 שנים. והוא יחיה את האירוע מחדש ויתאר לפרטי פרטים, חדר עם אנשים, מה היה, הוא יתאר את התמונות, יתאר כל דבר, כל... ואז היה ניסיון נועז, מה? רק שהוא קלט כבן אדם. כן, ומסתבר שהוא קולט המון. כשאנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים כל מה שיש, בגלל שזה כדי שלא נסבול מעודף אינפורמציה, אז אנחנו זוכרים רק דברים שחשוב לנו לזכור. כלומר, יש פה סינון, אבל למעשה העין קולט את הכל. עכשיו, במצב של היפנוזה מסתבר שכל החוויות שעברנו בכל החיים תמיד נכנסו, אבל הם בתת מודע ואתה לא רואה אותם. במצב היפנוטי יורדים לאינפורמציה שנמצאת בתת מודע וגולים אותה משם. הדבר המרתק היה זה שברגע שהבינו שאפשר לעשות רגרסיה בהיפנוזה ולהוריד את האדם, נגיד, לאירועים שקרו לפני 5 שנים, לפני 10 שנים, לפני 20 שנה, שאלו, ומה יקרה אם נמשיך להוריד אותו לפני הגיל שהוא נולד? האם אדם בן 40 היום, כן, הוריד אותו 50 שנה אחורה. ונגיד לו, השנה היא שנת כך וכך, מה אתה רואה? במצב היפנוטי, אז בהרבה מקרים קיבלו שקט על הקו, אבל היו מקרים שלא היה שקט. ואנשים דיברו, ותיארו דמות, שאלו אותו מי אתה, והוא אמר שם שזה לא השם שלו, לפעמים הוא דיבר בשפה זרה, שהוא לא מכיר אותה בכלל. הקליטו את זה, כשהשמיעו לו את עצמו מדבר, הוא אומר, אני לא מכיר את השפה הזאת בכלל, אבל הוא דיבר. בקיצור, יש פה דברים מרתקים שפתרו גם המון בעיות של טיפולים פסיכולוגיים, למשל אנשים שסבלו מפוביות, מין מצבים של פחדים מוזרים, אני יודע, יש אנשים שיש להם פחד מוזרים, זה דבר די מצוי, ויש אנשים שפוחדים מכל מיני דברים שנראים מאוד קיצוני מאש, אפילו מהבהוב של מישהו מדליק סיגריה, זה מכניס אותם לפאניקה, מים, שלוליות, גשם, הם לא יוצאים החוצה, הם בפחד מהדבר הזה, יש אנשים שהם אכלנים כפייתיים, והם ניסו את כל הדיאטות בעולם, וזה לא עוזר, והם כל הזמן חוזרים לאכול. יש כל מיני מצבים כאלה שבטיפול פסיכולוגי, הנחת העבודה הייתה, שהייתה פה איזה טראומה מתישהו, שהאדם הזה סבל ממנה, ולכן האדם שמפחד במקומות סגורים, כן? אז ברוב המקרים מצאו שכשהוא היה ילד, הם שיחקו, ואני יודע, הוא נסגר בתוך איזה, שיחקו מחבואים, הוא נסגר בתוך פריג'דר לכמה דקות, והוא כמעט איבד את הנשימה, ומישהו ברגע האחרון פתח את הדלת וגילה אותו שם. ומאז הוא פחד מי... אז זה דבר רגיוני, כלומר, יש פה איזו חוויה טראומטית שיצרה אפקט. היו מצבים שבדקו את כל מה שאפשר היה לבדוק ולא מצאו את הסיבה. ואז במצב של רגרסיה והיפנוזה הסתבר בהרבה מקרים שהסיבה לדבר נעוצה באופן שבו האדם סיים את חייו בתקופת החיים הקודמת שלו. והוא תיאר את הרגעים האחרונים של החיים שלו בפעם הקודמת, הוא תיאר למשל שריפה או נפילה ממגדל גבוה או טביעה במים, וזה הסביר את הפוביה. אנשים שמתו מרעב, הם נהיו אכלנים כפייתיים כי הם צריכים לאכול, כי יש להם את השריטה הזאת כביכול מאז. בקיצור, יש פה דברים מרתקים, והתחומים האלה הם תחומים פרקטיים שעובדים מבחינה פסיכולוגית, עובדים עם זה, אנשים עובדים עם זה, כלומר, אנשי מקצוע עובדים ופותרים בעיות לאנשים, ויש, הסוגיה הזאת מבחינה מדעית היא מאוד מאוד קונטרוברסלית, זאת אומרת, יש עליה המון ויכוחים, אין זה מוכיח או לא מוכיח. בכל מקרה, יש תחומים רבים שנחקרו, אחד מהם שאני רוצה להתייחס אליו עכשיו בעריכות, זה תחום שבטח שמעתם עליו, רק לא תמיד כולם רואים ויודעים את המדויקות המדויקים עליו, וזה התחום של מה שנקרא באנגלית Near Death Experience, NDE, ראשי תיבות, Near Death Experience. בתרגום לא מדויק לעברית קוראים לזה מוות קליני. אין דבר כזה מוות קליני, כלומר מוות קליני זה מינוח טכני כדי לאפשר מבחינה אתית לקבוע שהבן אדם מת למרות שהוא לא מת, אולי, כלומר שהוא בשלבים מסוימים של המוות. מה זה Near Death Experience? Near Death Experience זה מצב של אדם שנמצא במצב, בדרך כלל מצב רפואי קשה, תוך כדי ניתוח או תוך כדי תאונה או משהו כזה, שמגיעים ומנסים להציל אותו ומסתבר שאין דופק. אין דופק זאת אומרת שהבן אדם מת, רק מה? ופה יש בעיות מוסריות, אתיות, גם הלכתיות, כי כדי שאדם ימות לגמרי צריך להיות מצב של הפסקת דופק והפסקת פעילות מוחית. שניהם ביחד, אם הם קוראים, אז האדם מת. מה קוראים רק אחד מהם קרה?
וזה הסיפור, זה הבעיה הגדולה. מה קורה אם עדיין יש פעילות מוחית, אבל אין דופק? אז כמובן שיש אינטרסים רפואיים לקבוע מוות מוקדם בגלל סיבות פרקטיות. כי אם האדם מת, אז אפשר לקחת למשל ממנו איברים שאם הם מיד, כלומר יכולים להשתיל אותם, אבל הם יהיו רלוונטיים רק אם המוח עדיין פועל או הלב עדיין פועל והמוח כבר לא פועל וכן הלאה. ופה יש בעיות מפעד להודעה חדשה מבחינה אתית, מבחינה מוסרית, ובטח מבחינה דתית. מבחינה דתית, מבחינה יהודית, הלכתית, אדם נחשב מת רק אחרי שאין פעילות מוחית ואין דופק. כן? טוב, בכל מקרה, התחום הזה נבדק והסתבר שכשחוקרים אותו לעומק אפשר למצוא אינפורמציה מדהימה. הראשון שבעצם פתח את התחום הזה ושם אותו על השולחן היה דוקטור ריימונד וודי, רופא אמריקאי, שהוא היה מתמחה גם בפסיכיאטריה, הוא היה גם רופא, גם פיזישן וגם פסיכיאטר. והוא פרסם ספר שהיה בסטסלר, רב מכר עולמי, שנקרא Life After Life. הספר הזה התפרסם בשנת 1975, אנחנו מדברים על 40 שנה אחורה מהיום. שנת 1975, Life After Life, הספר הזה היה בסטסלר עולמי, כמו שאמרתי, הוא תורגם להמון שפות, כולל לעברית, נקרא החיים שלאחר החיים. עכשיו, בתקופה ההיא, צריך לזכור, מדובר ברופא אמריקאי שחקר את התופעה בארצות הברית, כאשר רמת הטכנולוגיה יחסית להיום הייתה פרימיטיבית לגמרי, רק בבתי חולים מתקדמים מאוד. היו מכשירי החייאה ומוניטורים ודברים כאלה. היום כל הציוד הזה קיים בכל אמבולנס, כמעט כל אדם שעוסק בתחום של כל פרמדיק יש לו את הציוד הזה. אבל פעם זה היה רק בבתי חולים. עכשיו, הוא היה עד לתופעה והוא חקר אותה לעומק, ואז הוא פרסם את הספר הזה. והתופעה הייתה של אנשים שהגיעו לחדר מיון. הוא היה רופא בחדר מיון וגם פסיכיאטר. ומגיעים אנשים אחרי תאונות. תאונות דרכים, חיילים שנפצעו קשה בקרב. מגיעים באמצע הלילה, הוא מקבל אותם, עושה אבחון מיידי ושולח אותם בדרך כלל לניתוח. עכשיו, הגיעו לפעמים אנשים בלי דופק. הכניסו אותם מיד לחדר ניתוח ונתנו להם מכות חשמל והחיו אותם. או תוך כדי ניתוח, היה הפסקת דופק ועשו מכות חשמל והחיו אותם. ומכיוון שהוא היה גם מטפל פסיכולוגי, כשאחרי הניתוח החזירו את האנשים או שלחו אותם למחלקות להתאוששות, הוא ליווה אותם ושאל אותם כל מיני שאלות, ואז הם סיפרו לו סיפורים פנטסטיים, וזה התחיל את המחקר הזה. הם סיפרו לו מה קרה להם בזמן שהייתה להם הפסקת דופק, והם סיפרו סיפור פנטסטי. מסביב לזה נבנה הספר הראשון. אז בואו רגע נדלג לשם, ובואו נראה בעצם מה היו הממצאים הראשונים. חלק מהדברים מוכרים, רק אני רוצה בכל זאת לעשות אותם קצת יותר מסודר. יש פה עוד תחום שלם שזה נושא להרצאה בפני עצמה, שזה גלגול נשמות, אבל לא עכשיו. נלך לכאן. מה שאתם רואים כאן זה הספר, אבל זה לא הספר, זה הקאבר של קלטת הוידאו. זוכרים שפעם היו קלטות וידאו כאלה גדולות? כן, זה הקאבר של קלטת הוידאו של Life After Life של דוקטור מודי. זה הספר שהוא פרסם ב-1975, החיים שאחרי החיים. בספר הזה בעצם מתאר האינפורמציה הבסיסית שהיא המכנה המשותף של הרבה מאוד רעיונות שהיו לו עם אנשים שעברו מצב של NDE, של Near Death Experience. מה שהם תיארו זה את הדברים הבאים. הם מתארים יציאה מחוץ לגוף וריחוף מעליו. חשוב לשים לב לזה, כלומר, מה שהם אומרים זה הייתה הפסקת דופק, וכשהייתה הפסקת דופק הרגשנו את עצמנו, אדם אמר, אני הרגשתי שאני יוצא מהגוף שלי. וכאן הוא עושה הבחנה, מדובר פה על רעיונות עם המוני אנשים, מכל סוגי הרקעים, בכל הגילים, בכל הארצות, כולם סיפרו את אותו סיפור. עכשיו מה שהם אמרו, אני יצאתי מחוץ לגוף שלי, זאת אומרת שהוא מזהה את האני שלו לא עם הגוף. האני נמצא מחוץ לגוף. עכשיו, לא רק שהוא נמצא מחוץ לגוף, הוא מרחף מעליו והוא רואה אותו מלמעלה למטה. בסדר? זה היה הדבר הראשון. יציאה מחוץ לגוף וריחוף מעליו. הדבר השני,
הם תיארו שהם נמצאים, שאלו אותם, מה זאת אומרת, אם אתה נמצא מחוץ לגוף שלך, אז איפה אתה נמצא? ואז הם אמרו דבר מעניין, הימצאות בתוך גוף רוחני דק בדמות הגוף הגשמי. זאת אומרת, זה מין מעטפת לא פיזית, אבל היא העתק מדויק של הגוף הפיזי. תנסו לדמיין פנימית של גלגל, גלגל של מסעית, יש לו פנימית, כן? אז הפנימית זה כאילו המעטפת הרוחנית הזאת, אז הגלגל שוכר מפונצ'ר על, על הרצפה, והפנימית הזאת מרחפת כביכול מעליו. המעטפת הזאת היא לא פיזית גם כן, אבל היא בדמות הגוף הפיזי. ופה בא חלק שיש לו ערך מחקרי רב. הם טענו שהם רואים ושומעים את כל מה שמתרחש סביב הגוף. הם תיארו שיחות שהיו, הם תיארו אנשים שבאו, הם אומרים, אני נמצא פה למעלה, אני רואה את הגוף שלי ואני רואה מה קורה מסביב. אני רואה שפלוני הגיע בשעה פלונית ואמר כך, וזה ניסה לעזור, וזה ניסה... הם פשוט מתארים. עכשיו רואים והם מספקים אינפורמציה. אפשר לבדוק את זה, אפשר לאמת את זה, כן, היה נכון או לא היה נכון, היו שם אנשים מסביב. מסתבר אגב שהם ידעו לתאר בדיוק רב כל מה שקרה. זאת אומרת, היה להם חוש סנסורי, וזה הדבר המרתק, מכיוון שאם הם ראו ושמעו כאשר הם לא נמצאים בתוך הגוף, זאת אומרת שהם לא ראו דרך העיניים והם לא שמעו דרך האוזניים. זאת אומרת שאותו דבר רוחני הזה, הנשמה או משהו הזה, והם קראו לו אני, יכול לראות ולשמוע לא דרך הכלים הפיזיים שהם אוזניים ועיניים. דבר נוסף, הם תיארו שהם זורמים בתוך איזו מנהרה ארוכה, שבקצה יש אור. אז מהרגע שהם יוצאים מן הגוף, הם יוצאים מן הגוף ונכנסים למנהרה הזאת וזורמים לכיוון האור. במהלך המסע הזה במנהרה הם מתארים את הדבר הבא. פגישות עם שני גורמים, עם קרובי משפחה וחברים שנפטרו לפניהם, שכביכול באים אליהם לקראתם במנהרה הזאת לקבל את פניהם. עכשיו הם פוגשים אותם והם גם מדברים איתם מאוד מעט, וחוץ מקרובי משפחה וחברים, הם מתארים פגישה עם ישויות זוהרות. ישויות זוהרות, באנגלית זה נקרא beings of light. זאת אומרת, זה לא בני אדם, כי הוזכרו פה קרובי משפחה וחברים, שזה אנשים שחיו והם הכירו אותם לפני זה, או אגב לא הכירו אותם. נפגשו גם עם הורים של ההורים שלהם, שהם לא ראו אף פעם בחיים, אבל הם ידעו שזה ההורים של ההורים שלהם, והם באים לקבל אותם. אבל חוץ מהם יש גם ישויות זוהרות שהם לא ידעו להסביר מה הם. ועם כל שלושת הגורמים האלה, קרובי משפחה, חברים וישויות זוהרות, הם תקשרו, הם דיברו. שאלו אותם, איך דיברתם? הרי אתם נמצאים מחוץ לגוף, אין לכם יתרי קול, איך אתם מדברים? התשובה שלהם הייתה, מדובר היה בתקשורת טלפתית ללא מילים. לאחר מכן, הם מתארים שהם ממשיכים לזרום לכיוון אותו אור. ואז שאלו אותם, מה זה האור הזה? התשובה שלהם הייתה, מדובר באור מאוד חזק, לא מסנבר, ומקרין אהבה והבנה. אהבת אין קץ והבנה, והם מרגישים צורך להתמזג עם האור הזה. דבר נוסף, שהוא מכל הדברים האלה הכי פנטסטי, זה זה. סקירת כל הפעולות שנעשו בעולם הזה בפרטי פרטים. הם ראו את כל החיים שלהם עוברים בסרט, בשלושה ממדים, כשהם חווים את כל החוויות של כל מה שעבר עליהם בחיים, מגיל אפס עד הזמן שהם עברו את החוויה הזאת. שאלו אותם איך זה יכול להיות. מה? את החיים שלהם. שלהם. לא מה שקורה בחוץ לחיים. לא. שלהם, כל מה שעבר עליהם. עכשיו, צריך להבין, המצב הזה של יכולת להחזיר דופק, הוא לא בלתי מוגבל. מדובר על דקות ספורות, כי מהרגע שיותר מדי זמן עובר ולא מגיע דם למוח, אז המוח מת. או לפחות יש נזק מוחי ובטח אי אפשר לדבר. פה מדברים על אנשים שחזרו לחיים נורמליים. הצילו אותם והם חזרו לתפקד ולא הייתה להם פגיעה מוחית, ולכן פרק הזמן הוא קצר מאוד. דקות ספורות. אז שאלו אותם, איך אתה מתאר עכשיו לפרטי פרטים 60 שנה? נגיד שזה קרה לאדם בגיל 60, שכל זה קורה תוך דקות. ואז הם אמרו, שזה קורה במימד שונה לגמרי של מרחב הזמן, שדברים קורים בו זמנית, וזה לא צריך לקחת את כל הזמן שיש לנו, כשאנחנו נמצאים בתוך המימד הזה. או חלום. כן. עכשיו, כל הדברים האלה הם דברים אינפורמטיביים. זאת אומרת, הם מוסרים פה אינפורמציה, והערך של אינפורמציה זה שהיא ברת בדיקה, ברת אימות. עוד דבר אחד, עכשיו, בספר הזה,
הוא מתאר את כל המוני רעיונות, שהמכנה המשותף זה היה כמעט כל הדברים האלה, בחלק מסוים זה היה ללא העניין של סקירת הפעולות, תלוי באנשים השונים, אבל ברוב המקרים זה היה כל החלקים האלה, כאשר כל אחד מהם מת בצורה אחרת, ומדובר פה אנשים מתרבויות שונות, בגילים שונים, גם ילדים וגם מבוגרים וגם זקנים, כולם מתארים את כל התהליך הזה. רואים מדובר באנשים שחיו אחר כך חיים נורמליים לגמרי, אחד מהדברים שהוא שאל אותם כמה חודשים אחר כך, אפילו כמה שנים אחר כך, האם החוויה הזאת השפיעה על החיים שלהם? התשובה שלהם הייתה כן. והם אמרו שבשני דברים הם הרגישו מהפך וגישה שונה לגמרי ממה שהיה להם לפני שהם עברו את החוויה. המסקנה שלהם הייתה, תחושה ומסקנה, ללמוד כמה שיותר ולאהוב את הזולת אהבת אמת. אלה היו שני הדברים, נכון, והם לא פחדים יותר מהמוות. ללמוד כמה שיותר, מרגישו דחף עצום ללמוד. והם מבינים שהדבר המשמעותי ביותר בחיים זה להיות אדם טוב ולאהוב את הזולת באמת, לא בשביל אינטרס, אלא כדי לתת על מנת לתת. זהו. עכשיו, את הדברים האלה הוא כבר פרסם בספר הראשון, שזה Life After Life. על בנם זה היה נשמע פנטסטי, ובאמת, זאת הייתה הסיבה שזה היה רב מחר. הבעיה הייתה, זה שבעולם המקצועי, המדעי, לא אהבו את הרעיונות שהן לכאורה המסקנות של מה שהוא מעלה כאן בספר, והם דאגו שזה, הבדיקות לא היו בדיקות מדעיות, רוב האנשים היו תחת הרדמה, בחדר ניתוח, ולכן הם הזו הזיות. כמובן שהיה להם צורך להסביר איך כמו שכולם הוזים את אותה הזיה. מה יש פה איזו קונספירציה של כל האנשים שעברו בחוויה כזאת של NBA שכולם מספרים את כל הסיפור? אולי זה כן תהליך של המוח. אולי מה? אולי זה כן תהליך שהמוח שלנו... כן, אבל הם מתארים עוד פעם את אותם דברים, וזה אנשים בגילים שונים, בתרבויות שונות, בארצות שונות. כולם מתארים את המנהרה, כולם מתארים שהם פוגשים קרובי משפחה. אגב, הם מתארים גם מה היה בזמן שהם מתו, והם מתארים את זה מזווית מסוימת, נכון? אז קשה מאוד להעמיד תיאוריה כזאת, למרות שאני שמעתי מין הסבר מאוד מרתק לזה. כי נכון, על פניו זה נראה מופרך. מה זאת אומרת שכולם רוזים את אותה הזיה, נכון? אבל תשמעו את הסיפור הבא. מישהו הסביר את זה שבאמת בכלל אין פה ראייה להישארות הנפש, וכאילו שיש איזה ממד רוחני שרואה ושומע גם אחרי שהוא נפרד מן הגוף. ההסבר הוא כזה, פסיכולוגים. מה שקורה זה שאדם נמצא במצב של לחץ נוראי מבחינה נפשית. בכלל, כשאנשים צריכים לעבור דירה, או פתאום מודיעים להם שהם צריכים לנסוע לאיזה מקום בלי שהם הכינו את עצמם מראש, הם בלחץ. הם פוחדים מן הבלתי נודע. במצב של לחץ, מה קורה? כל הטראומות של החיים צפות. והם אומרים, זה ההסבר. כל האנשים שמתו מוות קליני עברו חוויה כזאת, ההסבר מאוד פשוט, הם יכולים להסביר באמצעות זה, באמצעות התיאוריה הזאת, את כל החוויות כולם. כל האנשים שמתו חיו. וכשהם התחילו את החיים, הם עברו טראומה מאוד חזקה. והיא טראומת הלידה. בטראומת הלידה, התינוק יוצא, נכון, ממקום סגור אל העולם הרחב. נכון? לאור. אז שימו לב שיש שם את כל האלמנטים. יש שם תעלה, יש שם אור בקצה המנהרה, יש בדרך כלל, לפחות בתקופות קדומות, שעוד לא ילדו בבתי חולים, אז מי הייתה המיילדת? האמא, הדודה, הנה קרובי המשפחה, כן? ולמעשה מדובר פה בחזרה גנרלית על חוויית הלידה. מה דעתכם על התיאוריה הזאת? זה כבר נשמע יותר הגיוני. זה לא סתם איזה טענה. הדבר, כמובן, שהיה קשה יותר להתמודד איתו, זה האינפורמציה שמספרים. הרי הם מתארים מה היה ומה קרה, וכל אחד מספר סיפור אחר, ומתארים את זה מזוויות כאלה ואחרות, כפי שנראה עוד מעט, ולכן זה היה נראה כביקורת קנטרלית. בכל מקרה, שנתיים אחר, 12 שנה אחר כך, בשנת 1987, פרסם דוקטור מודי את הספר הנוסף, The Light Beyond, האור שמעבר. הוא לקח בחשבון את כל החלקים העניינים בביקורות שהיו על הספר הראשון שלו, והוא בדק אנשים גם שלא, הוא בדק בעיקר אנשים שלא מתו על שולחן הניתוחים. לא עברו מצב של הפסקת דופק על שולחן הניתוחים, תחת השפעת סמים. והוא קיבל את אותם אמצעים. בספר הזה הוא מספר כמה קייסים שהם פשוט מדהימים, אני קראתי את הספר והכרתי את המקורות שלנו ביהדות, בתלמוד, בזוהר, בגמרא, ועשיתי את המאצ'ינג, ואני אראה לכם את המאצ'ינג, זה פשוט מדהים. כאמור עוד פעם, אני אקרא פה קטעים
מכל הסעיפים האלה, שהוא מתאר אותם ממקרים שהוא חקר בעצמו, שנופיעים ברעיונות שנעשו עם הרבה מאוד אנשים שעברו את החוויה הזאת בכל העולם, והאינפורמציה שהם אומרים מופיעה אצלנו במקורות, כאשר המקורות הכי מאוחרים זה 1500 שנה, שזה התלמוד. בסדר? אבל זה כבר קיים בשלמותו. בואו נראה. נתחיל מהעניין הזה. נכון? הם טענים פה טענה פנטסטית שהם רואים את עצמם מחוץ לגוף, והם שומעים ורואים מה קורה מסביב. בואו נראו קטע מהתלמוד, הקטע הזה הוא בין 1500 שנה לפחות, תלמוד בבלי, מסכת שבת. אמר רבי אבאו, כל שאומרים בפני המת יודע עד שיסתם הגולה. אז מה אומרת? שאפילו שאדם מת, ופה לא מדובר על מוות, על NDE, מדובר פה על אדם שמת לגמרי, כן? הוא מודע לכל מה שקורה כל עוד הגופה נמצאת בחדר, הוא שומע ורואה כל מה שקורה מסביבו. בהמשך לסוגיה הזאת במסכת שבת, הגמרא מספרת על אחד מחכמי התלמוד בשם רב, שאמר לתלמידו רב שמואל בר שילת, אמר לרב רב שמואל בר שילת, אף אם בהספידה דעת המקעינה. זה כתוב בארמית, אני מתרגם, אומר לו, כשאני אמות, אתה בתור התלמיד הבכיר שלי, תספיד אותי. תדע לך שאני אהיה שם לשמוע כל מה שתאמר. ואחד הדברים אגב שצריך תמיד להיזהר בהם כשמספידים אנשים, חלילה במצב של הספד, מקרים את זה, זו תופעה מאוד עצובה. בדרך כלל אנשים לא מפרגנים אחד לשני. גם אם הם חברים טובים, לא מפרגנים, לא אומרים דברים טובים מדי על השני. מתי אומרים? כשהוא מת. הוא היה כזה טוב, היה כזה טוב, היה כזה מיוחד, נכון? אחד מהדברים שצריך לדעת כשמספידים, זה שכדאי מאוד לא להגיד דברים לא נכונים. אחרת זה מקטרג על המת. צריך להגיד את הדברים הטובים. אבל צריך להגיד דברים מדויקים. בקיצור, מה שאמר לו פה רב זה התתי, אני אהיה שם לשמוע כל מה שתאמר. עכשיו, אנחנו רואים פה במקורות שלנו שאכן הנשמה מודעת, למרות שהיא מחוץ לגוף, היא מודעת למה קורה. על מה הם התבססו שהם אמרו את מה שהם אמרו? זהו. זה המקורות בתורה שהם קשורים לעניין של מה אנחנו יודעים על הנשמה. זה לא, הוא לא אמר את זה כי הוא המציא, זה דברים שהתקבלו. התקבלו בהבנה של הקשר בין גוף לבין נשמה כפי שנמצאים. אנחנו נראה עוד הרבה פרטים. טוב, בכל מקרה, זה פרט מעניין שכאמור מופיע בכל הסיפורים של אנשים שעברו מצב של NDE, Near Death Experience. בספר של ריימונד מודי, הוא מתאר סיפור מדהים שקרה כאן בארצות הברית, בניו יורק, בלונג איילנד בניו יורק. שימו לב לסיפור, כדאי לשים לב לפרטים. אני אולי אתן רקע קצת. מדובר באישה בת 70 שעברה אירוע לבבי, כלומר תקופת לב, והאישה הספציפית הזאת הייתה עיוורת מגיל 18. זאת אומרת, הייתה לה איזו תאונה או מחלה בגיל 18, איבדה את הראייה. עכשיו היא בת 70, היא עברה אירוע של Near Death Experience, כלומר הפסקת דופק. עשו לה פולסים חשמליים והחיו אותה, וראיינו אותה אחר כך ותראו מה היא סיפרה. בספר האור שמעבר, דוקטור ריימונד מודי, ערון 171. בלונג איילנד, אישה כמעט 70 שהתעברה בגיל 18, תיארה בצבעים חיים ולפרטי פרטים את שהערה בסביבתה כאשר הרופאים ביצעו בה פעולת החייאה אחרי התקפת לב. לא רק שהיא תיארה את סוגי המכשירים בהם השתמשו, אלא שהיה ביכולתה גם לתאר את צבעיו. הדבר המפליא ביותר מבחינתי במקרה זה הוא שרוב המכשירים לא היו אפילו בגדר מחשבה לפני יותר מ-50 שנה, כאשר היא יכלה בפעם האחרונה לראות, והיא תיארה את המכשירים לגמרי באופן מדויק. מעל הכל היה ביכולתה אפילו לספר לרופא שטיפל בה שהוא היה לבוש בחליפה כחולה כאשר הוא החל את פעולת החייאה. כנראה שקראו לו באמרג'נסי, הוא עדיין היה לבוש בבגדים אזרחיים, כלומר בחליפה שלו, ורק אחר כך תוך כדי הוא החליף לחנוכה הרפואי. גם את הפרט הזה ידע לספר. עכשיו, כשהחיו אותה, החזירו לה את הדופק, החזירו אותה לחיים, לא החזירו לה את חוש הראייה. היא הייתה עיוורת לפני ועיוורת אחרי. כשהיא מתארת בפרטים ובפרטי פרטים ובצבעים חיים את סוגי המכשירים, זאת אומרת שהיא ראתה אותם לא דרך העיניים, כי העיניים שלה סגורות, והיא גם מתארת את עצמה מחוץ לגוף. זה דבר פנטסטי. כלומר, איך דבר כזה יכול לקרות? זה לא חזרה חוויית הלידה. עכשיו, זה לא מקרה אחד, זה הרבה מקרים כאלה. יש פה מקרה שאני אגיד לכם אותו בעל פה, גם כן קרה כאן בארצות הברית. סטריליזציה בחדר ניתוח זה דבר שמאוד מאוד מקפידים עליו. מעיפים מנהל מחלקה אם יש בעיה של סטריליזציה בחדר ניתוח.
אישה אמריקאית, מתה תוך כדי ניתוח. היא נכנסה לחדר הניתוחים, ותוך כדי טיפול, היא הפסיקה להדופק, והיא מתארת, החזירו לה על זה בפולסים חשמליים, היא מתארת שבזמן שהפסיקה להדופק היא רואה את עצמה, מעל הגוף שלה, מעל מנורה שהייתה פרוג'קטור כזה שהיה על שולחן הניתוחים. עכשיו היא מתארת שהיא רואה, היא נמצאת מעל המנורה והיא רואה מה קורה מסביבה, והיא מתארת כל מה שקורה. אחד הדברים שהיא מתארת זה שמעל המנורה היה אבק. מנורה על שולחן ניתוח, כן? היה אבק, והיא אמרה לעצמה, Oh my God, someone gonna pay the price. כלומר, אבק בחדר ניתוח. מסתבר שאי אפשר היה לראות את האבק משום זווית, אלא מהזווית ההיא. ובדקו והיה אבק. רק משם אפשר היה לראות את זה. אז זו עוד דוגמה, של משהו שפשוט מתארים לך פה דברים שאין דרך שהאדם עצמו ראה את זה. במקרה הזה היא הייתה עיוורת, במקרה השני היא לא הייתה עיוורת, אבל אי אפשר היה מהמקום שהיא שוכבת על השולחן, שולחן הניתוחים, לראות מה שקורה מעל המנורה. דבר נוסף, הנשמה מרחפת מעל הגוף. המקור לזה זה תלמוד ירושלמי, זה מקור קדום יותר, זה 1600 שנה, 1700 שנה מהיום אחורנית. בתלמוד הירושלמי, במסכת מועד קטן דף י"ד, כתוב כך: כל תלת היומים, כל שלושת הימים שאחרי הפטירה, לא מדובר על NDE, מדובר פה על אדם שמת, מת. שלושה ימים אחרי הפטירה, כתוב כאן, נפשה טייסה על גופה, הנפש טסה, מרחפת מעל הגוף. אז מוזכר פה מעל הגוף, מוזכר שהיא מרחפת מעל הגוף. סבירה די חזרה לגבי. הנפש חושבת עדיין, היא נמצאת במצב של confusion, תזכרו את זה, במצב של מבוכה, עדיין היא לא מבינה את המצב החדש והיא חושבת שהיא הולכת לחזור חזרה לתוך הגוף. אחרי שלושה ימים, כיוון דייחמיה דיישתני זיוון דאפוי, כיוון שהיא רואה שהשתנה מראה הפנים, כנראה שיש איזו התחלה של דיקי כבר שלושה ימים אחרי, היא שב כלה ואז לנה. אז היא עוזבת. הנה התרגום. כל שלושת הימים הראשונים הנפש מרחפת על הגוף וסוברת לחזור לתוכו. כיוון שהיא רואה שהשתנה פרצוף הפנים, היא מניחתו והולכת לה. זה מה שהתלמוד הירושלמי יודע לספר לנו כבר יותר מ-1700 שנה. זה דבר שהם ראו, יוכלו לראות על גופות שיש את העניין של אדם. כן, כן, אבל איך הם ידעו את האינפורמציה הזאת שהנפש היא מרחפת מעל הגוף שלושה ימים והיא במבוכה. תזכרו את הקטע הזה שהיא לא יודעת מה קורה, רק אחרי שלושה ימים היא מבינה מה קורה. עכשיו בואו תראו קטע מהספר של דוקטור מודי. הנשמה מרחפת מעל הגוף. אדם נוסף שהיה מעורב בתאונת דרכים קשה, בה הוא איבד שניים מאיבריו, זכר את עצמו גוחן מעל גופו שהיה על שולחן הניתוחים וחש צער למראה הצעיר בעל המום שהיה מונח עליו. רק לאחר זמן מה הוא הבחין שהיה זה הוא עצמו. ושני האלמנטים מופיעים פה, גם מרחף מעל הגוף, כן? וגם המבוכה הזאת וההבנה היותר מאוחרת שאכן זה הוא. זאת אומרת, שני הדברים האלה מופיעים בהגמרה הזאת במסכת, בתלמוד ירושלמי, במסכת מועד קטן. אז זה דבר נוסף. ועכשיו אנחנו מגיעים לחלקים הבאמת וואו, תראו בזוהר כתוב כך, זה כבר אינפורמציה קבלית, אבל זה כתוב בזוהר לפני המון המון שנים, לפני כל המחקרים, לפני הרבה הרבה שנים. הנשמה נכנסת לגוף רוחני דק בדמות הגוף שהיה לה בעולם הזה. בזוהר זה מופיע בספר בראשית פרשת לך לך, מיום שנברא העולם. כל הנשמות שעתידות לעמוד בבני האדם, כולם קיימות לפני הקדוש ברוך הוא באותה הצורה ממש שעתידים להיות בעולם. כמו כן, לאחר שנפטרים מן העולם הזה, כל הנשמות עולות, והקדוש ברוך הוא מזמן להם צורה אחרת להתלבש בה, כאין הצורה שהיו מלובשים בה בעולם הזה. עכשיו, הצורה הזו היא לא צורה פיזית, זה כאילו מעטפת רוחנית של הנשמה שהיא בדמות הגוף שהיה להם בעולם הזה. כך ידעו בזוהר. לפני יותר מ-1700 שנה, הדברים נכתבו, נמצא באינפורמציה בקבלה. בספר של מודי הוא מתאר חוויה אישית שקרתה לו, וזה כבר דבר באמת חזק, בואו תראו. בספר אור שמעבר, עמוד 8-9, מי שעוברים את חוויית ה-NDE, Near Death Experience, חשים לעתים פחד בשלב זה. כן, זה אותו מצב של מבוכה, פחד, מצב חדש, אני לא מכיר את המצב הזה. בשלב זה הם מסוגלים להבין את מה שהרופאים והאחיות מעבירים זה לזה, למרות שבדרך כלל אין להם הכשרה רפואית רשמית, אבל הם מכירים את המונחים המקצועיים ויודעים, דנים בהם, נכון? אך כאשר הם מנסים לדבר איתם, עם הרופאים, עם האחיות, עם אלה שמחליטים מה לעשות איתם,
או עם אנשים אחרים, אף אחד לא יכול לראות או לשמוע אותם. כי הם נמצאים במימד אחר, אז לא יכולים לראות אותם, אז נורא מתסכל אותם. כי יש להם מה להגיד, ואף אחד לא מקשיב להם. בשלב הזה, הם יכולים לנסות למשוך את תשומת הלב של האנשים הנוכחים על ידי נגיעה בהם. אך כאשר הם עושים זאת, ידם עוברת דרך הזרוע של מי שהם נוגעים בו, כאילו שאין שם דבר. וזה שוב מתסכל אותם עוד יותר. כי הם מנסים כאילו לנגוע בך. שמעתי תיאור כזה מאישה שאני באופן אישי ביצעתי בה החייאה, כרופא. נבחנתי שהיא קיבלה דום לב ומיד התחלתי בעיסוי חזה. היא אמרה לי מאוחר יותר שבזמן שהייתי עסוק בניסיון לגרום לליבה לפעול מחדש, היא הייתה, כך היא מתארת, היא הייתה למעלה מעל גופה והיא התבוננה במה שמתרחש למטה. היא עמדה מאחוריי וניסתה לומר לי להפסיק, שהיא חשה בטוב וכאן שהיא כעת. אגב, זה מה שהם מדווחים, שהמוות לא כואב וטוב להם, הפוך. אם היה להם כאבים כשהנשמה הייתה בתוך הגוף, ברגע שעכשיו יוצאת כל הכאבים פוסקים בבת אחת. ולכן היא לא רצתה לחזור. עכשיו, מי שלא שמעתי אותה, ניסתה לאחוז בידי כדי למנוע ממני להזריק לברידים בזרועה נוזל. ידה פשוט עברה דרך היד שלי. היא טענה אחר כך שבזמן שזה קרה הייתה לה תחושה שידה עשויה מג'לטין מאוד דליל ושקוף, שמשהו כאין זרם חשמלי עובר בתוכו. אז היא מתארת גוף, רק לא גוף פיזי. וזה גוף כזה שכשהוא בא במגע עם מציאות פיזית, הוא עובר אותו, הוא פשוט לא, הוא לא מצליח להשפיע עליו. מי שמכיר את הספר גוסט, את הסרט גוסט, זוכרים כזה סצנה? נכון? שהוא מנסה לבעוט ב... כן, זה בסרט, אבל הקטע, העיקרון הוא שברגע שאתה לוקח פה שני ממדים שונים לגמרי, הממד הרוחני והממד הפיזי, הממד הרוחני לא מצליח להשפיע על הממד הפיזי. דרך אגב, בכיוון שהזכרת את הסרט, אני מכיר את זה שכתב אותו, יהודי טוב בשם רובין, שגר בנורדריץ', והוא הגיע להבנה הזאת אחרי שהוא למד קבלה, בין אחד הדברים. אבל הוא למד גם... זה מה שנתן לו השראה. אבל גם, כן, והוא למד גם מדיטציה וצורת חשיבה מזרחית. אוקיי. וזה גם משפיע. בכל מקרה, שימו לב, יש פה תיאור שהוא מתאר מדברים שגם, מסיפור שקרה לו, וכל הקטע הזה מופיע בזוהר. שיש להם, אנחנו מדברים על פעם, באמת על התאמות שנעשו בין אינפורמציה שנמצאת אצלנו המון המון שנים, לבין מחקרים חדשים יחסית. הנקודה הבאה, אני אראה רק עוד 2-3 נקודות, ובואו נראה. יש לי שאלה. כן. אני יודעת, אני לא יודעת, אבל אני בתור ילדה מאוד צעירה, היו לי חלומות כאלה. של כאילו מוות וריחוף וזה, ואני לא ראיתי סרטים על הדברים האלה. אז? מה את אומרת? עד גיל 5? או אחרי גיל 5? כן, לא, גם... אוקיי, יכול להיות. לא, אני לא יודע להסביר. זה לא יכול להיות איזה... המוח ככה חושב שמתים, או... שאלה ממה... אבל למה שכולם יחשבו אותו דבר? שאלה ממה... אנחנו מדברים פה על קייסים, על מקרים, על... המון המון מקרים שנחקרו לא תלויים אחד בשני וכולם מדווחים את אותם נקודות. יש כמובן הבדלים בדברים מסוימים שכאלה מוסיפים, אבל זה המכנה המשותף. בקשר לקרובים ולידידים, אז אתם תראו. בואו נראה קודם כל מה המקורות שלנו אומרים על העניין הזה. הקטע הזה לקוח ממשנה מברייתא במסכת ברכות בדף כ"ח. הברייתא מספרת על רבן יוחנן בן זכאי. שמענו על רבן יוחנן בן זכאי הזה שהציל את יבנה וחכמיה בחורבן הבית השני, היה נשיא הסנהדרין. מספרת הברייתא ככה: כשחלה רבן יוחנן בן זכאי נכנסו תלמידיו לבקרו. ביום האחרון לחייו הוא גוסס והם נפרדו ממנו, והמשנה שם הברייתא בסוף אומרת כך: בשעת פטירתו אמר להם, פנו כלים מפני הטומאה. כלים זה רהיטים. באותם ימים היו נזרים בטומאת מת, ואם אדם היה מת בבית, אז כל מה שנמצא בבית נטמא. אז כדי שזה לא יקרה, הוא אמר להם, תראו, אני הולך עכשיו, אני שומע שלי הולכת לעזוב את הכלים, תפנו את כל הכלים שאתם לא רוצים שיתמאו מתוך הבית, כל הרהיטים. אז הוא אמר להם, פנו כלים מפני הטומאה, והוא אמר להם עוד דבר, והכינו כיסא לחזקיהו מלך יהודה שבא. אומר רש"י, לחזקיהו מלך יהודה שבא אליי ללוותי. ומי שיודע, מבחינה היסטורית, הפער בין הזמן שחי חזקיהו מלך יהודה לרבן יוחנן בן זכאי זה יותר מ-600 שנה. רבן יוחנן בן זכאי זה אחרי חורבן הבית השני, חזקיהו זה בערך 600 שנה לפני. בסדר? ומתאר, אני רואה את חזקיהו שבא ללוות אותי. זה מופיע כאן במראה במסכת ברכות. בזוהר. ספר בראשית, פרשת ויחי. למדנו, אומר זוהר, בשעה שאדם מת, ניתן לו רשות לראות.
ורואה אצלו קרוביו וחבריו מעולם האמת. והוא מכיר אותם. איך הוא מכיר אותם? וכולם חקוקים הם בצורתם כמו שהיו בעולם הזה. זוכרים? נתראה שם בזוהר שלהם קודם לכם, בפרשת לך לך. ואם זכאי מאותו אדם, הם שמחים לקראתו ומקדימים לו שלום. מה כתוב כאן בזוהר? מוזכר פה חברים, מוזכר פה קרובי משפחה, מוזכר שהם באים ומדברים איתו ומקבלים את פניו. זה בזוהר וזה הגמרא במסכת ברכות. מה הפירוש זכאי? מה הפירוש זכאי? עזוב. עוד דבר אחד. פגישה עם דמויות זוהרות. כאמור, הם לא ידעו להסביר מה הם דמויות הזוהרות האלה. כל האנשים, אבל הם תארים את זה. אנשים שעברו חוויה שכזאת של NDE. בגמרא במסכת כתובות כתוב, בשעה שהצדיק נפטר מן העולם, שלוש כתות של מלאכי השרת יוצאות לקראתו. בשעה שהרשע נפטר מן העולם, שלוש כיתות של מלאכי חבלה יוצאות לקראתו. כל אחד עם החברים שלו. אבל בכל מקרה מדובר פה על מלאכים שבאים ללוות את האדם. זה מופיע בגמרא. המקורות האלה תבינו, טוב, אנחנו מדברים על יותר מ-1500 שנה שהדברים כתובים אצלנו במקורות. ועכשיו כשאנחנו מגיעים למחקרים, תראו מה כתוב, כי עוד פעם המחקרים האלה נעשו בכל העולם. רוב המחקרים הם בכלל לא יהודים. בטח שאין להם קשר לא לגמרות האלה ולא לזוהר, והם מספרים, לפי תומם, כך הוא מתאר. האור שמעבר. כאשר עוברים במנהרה, בדרך כלל פוגשים דמויות זוהרות, beings of light. ישויות אלו אינן עשויות מאור המוכר לנו, זהו זוהר שקשה מאוד לתאר אותו. במצב זה פוגשים בדרך כלל חברים וקרובי משפחה שנפטרו לא מכבר, חברים וקרובי משפחה. קרובה וחבריו, כתוב בזוהר, כן? לעתים הם מדברים עם אותם דמויות המצויים באותם גופים מופלאים כמו שיש להם. התקשורת אינה נערכת באמצעות מילים, כי אני שואלו אותם איך אתה יכול לדבר איתו, הרי אין לך מתראה קול, אתה נמצא לחוץ לגוף. וגם הוא כבר מת מזמן ואין לו גוף, כן? אז הם מתארים שהתקשורת אינה נערכת באמצעות מילים כפי שאנחנו מכירים אותם, אלא באמצעות טלפתיה, בדרך ללא מילים המביאה להבנה מלאה ומיידית. באופן מעניין, יש קטע בגמרא במסכת ברכות, יש פרק שלישי במסכת ברכות, זה נקרא פרק מי שמתו, מי שמתו מוטל לפניו, אז יש שם דיון בשאלה מאוד מרתקת, האם, כמו שאמרתי קודם לכן, העליתי את זה קודם לכן, האם אנשים שנפטרו מן העולם, הנשמות שלהם מתעניינות במה קורה בעולם הזה? האם מתעניינים מה קורה עם הילדים שלהם, מה קורה עם קרובי המשפחה שהם השאירו כאן? דיון שלהם בגמרא, אז הגמרא שם מספר סיפור פנטסטי על שתי נערות שמתו בגיל צעיר, לפני גיל בר מצווה, בת מצווה, והיו קבורות אחת ליד השנייה. הגמרא מספרת שמה שהם דיברו אחת עם השנייה. הרמב"ן, כאילו הרוחות של שתי הנערות האלה, הרמב"ן מתייחס לזה במאמר, בספר שלהם שהוא כתב שנקרא מאמר הגמול, שהוא מדבר על כל הנושא של העולם הזה והעולם הבא, ומערכת הגמול והשכר והעונש. אז בתוך כל הדברים הוא מתייחס לזה ואומר ככה, הרמב"ן בשער הגמול בעוד ק"ג, הרמב"ן חי לפני 900 שנה, והוא מתייחס לגמרא במסכת ברכות שנכתבה לפני 1500 שנה. וכן הנשמות מספרות זו עם זו, כמו שזכרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת ברכות בדף י"ח, ואין הכוונה לסיפור שפה וחיתוך לשון, אך שיש הודעה והשגה לנפשות זו מזו. בעברית מודרנית זה נקרא תקשורת טלפתית. וזה בדיוק מה שהם מתארים כאן. כאשר התקשורת אינה נערכת באמצעות מילים, אלא באמצעות טלפתיה בדרך ללא מילים. פנטסטי. אז שוב, יש לנו את המקורות, ויש לנו את המחקרים המדעיים, והמצ'ינג הוא פשוט יוצא מן הכלל. כן. קודם כל, אחד הדברים הכי טובים שיהיה במדע, ולא רק במדע, שמדברים על נושאים, אפילו מדעיים, שמי שאומר את מה שאומר, יסיים את המשפט עד כמה שידוע לי. נכון, תמיד צריך לסייג את זה. או עד כמה שידוע לנו. נכון, תמיד צריך לסייג את זה, כי המדע תמיד מדבר על הידע שיש לנו נכון לעכשיו, בהנחה שאנחנו גם יודעים לנתח אותו נכון. עכשיו, ההבנה שאתה התייחסת לגבי ראייה ושמיעה, לא דיבור, ראייה ושמיעה, אפילו היום, אנחנו יודעים את הפיזיולוגיה של זה, זאת אומרת, יודעים שיש רוץ וקונץ בעיניים, יודעים מה של סוגים אור. אבל תהליך הראייה עצמו הוא לא מובן. יודעים שזרמים חשמליים עוברים למוח, אבל מה קורה במוח שמפרק את זה לראייה ותהליך הזיכרון? הרי כל הזמן אנחנו בזיכרון, אנחנו כל שנייה בתהליכי זמן, סרט של זמן, שומעים בכל זה. לא יודעים לאיפה זה הולך, לאיפה זה נשמר. אז כשיש מצב שמסופר לנו על כזה דבר, זה מימד שבהחלט יכול להיות, כי
יש התנתקות פיזית מהאמצעים שקולטים, אבל לא מהתהליך שהוא נספר בכל זה. נכון, נכון. בואו נראה עוד שני דברים, פחות או יותר בזה נסיים, וזה האור, האור הבכיר, ומבחינתי הדבר הכי מקסים פה, הכי מדהים, זה מה שנקרא The Life Review, סקירת כל החיים. בואו נראה, ונתחיל מהאור. בזוהר, בפרשת ויחי. בזמן ההוא, כשמגיעה השעה שתהיה נפרדת הנפש מן הגוף, אין הנפש יוצאת מן הגוף עד שתתגלה עליו השכינה. והנפש מתוך שמחת וחביבות השכינה יוצאת כנגדה מן הגוף. כתוב בפסוק, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו בפרשת כי תישא בספר שמות, כי לא יראה מי האדם וחי. אומרת על זה הגמרא, בשעת, בחייהם אינם רואים, אבל במיטתם רואים, וכשאדם, הנשמה שלו יוצאת מן הגוף, הוא רואה משהו שהוא לא היה יכול לראות בזמן שהנשמה הייתה בתוך הגוף. שכינה זה בעצם הקשר בין האלוקים לבין הבריאה, כשהקדוש ברוך הוא שוכן, המשכן, זה אותו דבר, אז הוא רואה את השכינה כתוב פה בזוהר. אוקיי, ומתוך חביבות השכינה והרצון להתחבר אל מקור הנשמות, שזה האלוקים, מתוך, לשון הזוהר, מתוך שמחת וחביבות השכינה, יוצאת הנשמה כנגדה מיד. גם לרשעים? לא יודע, זה הקטע בזוהר. עכשיו בואו תראו מה הוא מתאר כסיכום של הרבה מאוד רעיונות שהוא עשה עם הרבה מאוד אנשים. לאחר פגישה עם מספר דמויות זוהרות, בדרך כלל נערכת פגישה עם האור הבכיר, The Supreme Being of Light. יהה אור זה אשר יהה, הישות הזוהרת מקרינה אהבה מוחלטת, והבנה בעוצמה כה גדולה, עד כדי כך שאנשים רבים רוצים להיות עם על הנצח, אך הם אינם יכולים. בשלב זה נאמר להם בדרך כלל על ידי האור, שעליהם לחזור לגופם הגשמי, אולם קודם לכן עליו לקחת אותם לסקירת כל מהלך חייהם עד כה. אז קודם כל שוב, מוזכרים פה הדברים האלה, האור הזה, זה האור בקצה המנהרה, זה אור חזק מאוד, אבל הוא מקרין אהבה והבנה, ולכן הם רוצים לזרום ולהתמזג איתו, ונגד רצונם אומרים להם, תשמעו, לא הגיע זמנכם, אתם צריכים חייבים לחזור, עוד לא הגיע זמנכם להגיע לפה, ואז הוא אומר להם, אני הולך להראות לכם את כל מהלך חייכם. וכאן אנחנו מגיעים, כאמור, לפחות לטעמי, זה החלק הכי מדהים. בואו נראה מה זה נקרא שהוא מראה להם את סקירת חייהם. פה נעשה הפוך. נתחיל מהאינפורמציה שנמצאת במחקר המדעי, כלומר, מה סיפרו האנשים שהם רואים? מה זאת אומרת שהם רואים את כל מהלך חייהם? ואחרי זה נראה לכם את המקורות. כלומר, פה נהפוך את הסדר. אז הוא מתאר שם ככה, באותו ספר, האור שמעבר עדיין ביד עמוד 14-15. כאשר מתרחש ה-Life Review, אין בסביבה יותר עצמים חומריים, במקומם בצבעים מלאים, בשלושה ממדים, יש סקירה פנורמית מקיפה של כל פרטי הפעולות שנעשו על ידי האדם במהלך ימי חייו. בדרך כלל צופים בדבר מזווית ראייה של אדם המתבונן בדבר מבחוץ, וזה גם לא מתרחש בממדי הזמן המוכרים לנו. התיאור הקרוב ביותר ששמעתי הוא שכל חיי האדם נמצאים שם בבת אחת. בסדר, אבל רואים את הכל בשלושה ממדים, רואים כל מה ש... שימו לב, סקירה מקיפה של כל פרטי הפעולות שנעשו על ידי האדם במהלך ימי חייו. הכל. עד כדי כך, במצב זה, אינך רק צופה בכל פעולה שאי פעם ביצעת, אלא אתה מודע מיידית להשלכות של כל אחת מפעולותיך על האנשים שהיו בחייך. לדוגמה, אם אני רואה את עצמי מבצע פעולה לא חיובית כלפי מישהו, אז מיד אני נמצא בהכרה של אותו אדם שביצעתי זאת כלפיו, כך שאני חש את צערו, כאבו ומצוקתו. לעומת זאת, אם עשיתי פעולה חיובית כלפי מישהו, אני נמצא במקומו ויכול לחוש את הרגשת השמחה ושביעות הרצון שלו. עד כדי כך. זאת אומרת, יש פה מין חוויה, חזרה על החוויה, לא רק מזווית ראייתך, אלא מזווית ראייה של כל מי שהיה מעורב שם. פרטי פרטים, בשלושה ממדים, הכל, את כל פרטי הפעולות. במקרה מסוימת זה יכול להיות, וואו, איזה יופי, נוסטלגיה, נראה את הסרט מחדש, נראה את כל החיים, את כל הדברים שכבר שכחנו. זה היה כתוב במצד אחד. קודם שזה, הוא רואה את כל מעשה חייו, כן. שזה גם מסביר את הנושא שקוראים לו דז'ה וו. טוב, דז'ה וו לא הציבור. אבל זה לא, שנייה. אז בואו תראו, בפשטות זה נשמע, וואו, איזה יופי. אנחנו הולכים לראות את הסרט של החיים שלנו. העניין הוא שלא כל מה שעבר עלינו בחיים היינו רוצים לראות. מחדש, נכון? יש דברים שאם היינו יכולים לעשות editing, זה היה טוב. כשעושים סרט, מצלמים הרבה מאוד, אבל מכניסים לסרט את מה שרוצים. אז בואו תראו למשל תגובות של אנשים, שהם ראו את הסרט של החיים שלהם. הם כמובן הגיבו לדברים שמבחינתם היו הכי עוצמתיים מבחינתם.
אז יש פה כמה תגובות כאלה. מאוד מאוד התביישתי מהרבה דברים שראיתי. הראו לי מה לא נכון. חשבתי, הלוואי שלא עשיתי את הדברים האלה, והלוואי שיכולתי לחזור ולתקנם. או מישהו נוסף, אכזבה נוראה שלא עשיתי שום דבר בחיי, לא השגתי שום דבר, לא ידעתי שום דבר, לא השלמתי שום דבר. אתה רואה סיכום של מה עשית בחיים. כמובן שיש גם אפשרויות אחרות, שאתה תראה דברים שאתה מאוד תשמח עליהם ותגיד, וואו, איזה הישגים, איזה יופי. אבל אלה דוגמאות מסוימות של מה ראית. עוד דבר אחד, במהלך כל זה הוא מסביר שאמר, הוא אומר שזה מה שהם סיפרו לו, הישות הרוחנית, שזה האור הזה שמלווה אותו ומראה לו את הסקירה הזאת, במהלך כל זה הישות הרוחנית נמצאת עם האדם ושואלת אותו איזה דברים טובים הוא עשה בחייו. היא עוזרת לו במהלך הסקירה, כלומר, קודם כל יש הדגשה לדברים החיובים, כי אנשים יכולים להגיד, באמת, לא עשיתי שום דבר, בזבזתי סתם את החיים, אבל הדברים החיובים מודגשים יותר, ואומרים, תשמע, היה שווה בשביל הדברים האלה. אומנם, היה לך פוטנציאל לעשות דברים, ולא עשית אותם, אבל ההדגשה היא על הדברים הטובים. היא עוזרת לו במהלך הסקירה, ומסייעת לו לשים את כל האירועים שהיו בחייו בפרספקטיבה נכונה. כל האנשים שעברו את שלב ה-Life Review יצאו עם מסקנה שהדבר החשוב ביותר בחייהם זה אהבה. עבור רבים מהם הדבר השני בחשיבותו בחייהם זה ידע. כאשר הם ראו מסקירת חייהם תמונות בהם הם לומדים דברים, ציינה הישות הרוחנית בפניהם שאחד הדברים שהם יכולים לקחת עמהם לאחר המוות זה הידע שהם רכשו. הדבר האחר זה אהבה. אלה הם שני הדברים היחידים שאדם לוקח איתו אל המעבר. למה? מה משותף לשני הדברים האלה? ידע ואהבה. אהבה, אני מתכוון, לא הוליווד. אהבה באמת, נתינה. שני הדברים האלה לא שייכים לגוף. ידע שייך לחלק האינטלקטואלי הרוחני. אהבה זה נתינה. הגוף ברמה הפיזית שלו לא יודע לתת, יודע רק לקחת. נתינה בא מהחלק הרוחני. ואלה הנכסים שגם כשהנשמה נפרדת מן הגוף, הם נכסים בעלי ערך. כל היתר הופכים להיות בשנייה אחת חסרי חשיבות לגמרי. דוד המלך בספר תהילים כותב פסוק מדהים. אל תירא כי יעשר איש. אל תירא הכוונה, אל תתרשם. כי יעשר איש, כי ירבה כבוד ביתו. כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. ביום המוות, אנשים לא לוקחים לקבר, לא את הווילה, לא את המכונית, לא את חשבון הבנק. כל אלה היו חשובים כשאין להם גוף. מהרגע שאין להם גוף, זה הופך להיות בפת אחת הכי לא חשוב, הכי לא רלוונטי. אז מה נשאר? הנכסים ששייכים לחלק הרוחני, שזה שני אלה. את הדברים האלה מדווחים לא רבנים ולא תורה, המוני מיליונים של אנשים ברחבי העולם שעברו את החוויה הזאת, כולם מספרים את הסיפור הזה. וכאן אני רוצה להראות לכם את הקטע היהודי, כלומר את המקורות שלנו, ובזה נסיים. בגמרא. נתחיל מהגמרא ואחרי זה נראה את הקבלה. גמרא במסכת תענית בדף י"א. בשעת פטירתו של אדם בבית עולמו, כל מעשיו נפרטים לפניו. ואומרים לו, כך וכך עשית במקום פלוני, ביום פלוני, והוא אומר, הן. כלומר, אין לו ברירה, הוא רואה את עצמו, הוא לא יכול להתכחש לזה. ואומרים לו, חתום וחותם, שנאמר ביד כל אדם יחתום, זה פסוק ביום. ולא עוד אלא שמצדיק עליו את הדין, ואומר להם, יפה, דנתוני, לקיים מה שנאמר למען תצדק בדובריך. כי מה שהוא רואה, הוא רואה בדיוק מה הוא עשה, והדין הוא האפקט של הפעולה. ולכן אין פה ערעורים או השגות, כי פשוט אתה רואה מה היו הדברים שעשית שמובילים לתוצאה הספציפית הזאת. זה הגמרא. הזוהר מצטט את אותם דברים, אבל הוא מוסיף פה עוד מימד, בואו נראה. הזוהר נמצא בספר בראשית פרשת לך לך. בואו ראה, ביום שנשלמו ימיו של האדם לצאת מן העולם, אז ניתן רשות לאדם לראות מה שלא היה יכול לראות בעת ששלט הגוף. כי הגוף מונע מהחלק הרוחני לראות את הדברים הגדולים יותר. הוא משיג דבר על בוריו, רואה את הדברים כמו שהם באמת. ואז עומדים עליו שלושה שליחים וחושבים ימיו, מראים לו את כל ימי חייו, ואת כל הדברים שהוא עשה, וכולל חטאה וכל מה שעשה בעולם הזה, והוא מודה על הכל בפיו, ואחר כך חותם עליו בידו. ובידו כולם חתומים לדון אותו באותו עולם על ראשונים ועל אחרונים, על חדשים ועל ישנים, אף אחד מהם אינו נשכח. וואו, אז מה זה אומר? ולכן, מבחינתי, זה החלק הכי חזק מכל הדברים. כל אחד ואחד מאיתנו הוא בעצם הבמאי, התסריטאי הבמאי של הסרט של החיים שלו. וכל פעולה שאנחנו עושים, ואם נראית לנו, אתה יודע, אז עשינו, אז מה, אז עשינו ככה, אז עשינו ככה.
אתה יוצר פה מציאות שהיא המציאות שלך. אני אשאל מי אתה, אתה זה כל מה שאתה עושה. ואתה הולך לראות את זה. אתה הולך לראות שהדברים לא הלכו לאיבוד. כי נבין, בעולם הפיזי, דבר שקרה אתמול מת, הלך, זהו. בעולם הרוחני שנמצא מעט הזמן, אז אין אתמול ומחר, אלא הדברים קיימים. הם קיימים כל הזמן. אתה לא רואה אותם, כי אתה נמצא בתוך, אנחנו נמצאים בתוך הבועה של החומר. וכשאנחנו יוצאים מהבועה של החומר, בואים, ולכל פעולה שעשינו היינו שותפים, גם הגוף הפיזי וגם הנשמה הרוחנית, הרי שאתה רואה את כל האפקטים, את כל המעשים, את כל האפקטים שלהם. ולכן, מי שמבין את, את המסר של כל מה שבעצם אנחנו לומדים כאן, צריך לקחת החיים הרבה יותר ברצינות. עכשיו, זה לגבי לא רק יהודים. נכון. רוב המחקרים הנעשו, רוב האנשים בעולם הם לא יהודים. ולכן זה לא דבר יהודי דווקא, זה פשוט עצם העובדה שהאדם הוא בעל בחירה חופשית, הוא יוצר מציאויות. והמציאויות האלה הן באמת הוא. וכשהוא יוצא מהבועה, הוא רואה את הדברים. עכשיו, הדבר הוא שאתה יכול לעשות את זה, ואתה יכול לעשות הפוך מזה, אתה יכול לעשות נכון, אתה יכול לעשות לא נכון. אז מי שמבין את זה, מבין איזה אחריות יש על כל בחירה שאנחנו עושים. בכל הדברים שנראים לנו הכי טריוויאליים. כי אנחנו יוצרים פה בעצם את המציאות של עצמנו. ויבוא יום ונראה את זה. יבוא יום ונראה את זה. אבל הספק... ומבחינה זו, שנייה אחת. ומבחינה זו, אז זה יכול טיפה להפחיד ולדכא. כי מה, מי מאיתנו פעם לא היה צעיר, קל דעת, חסר בינה ועשה שטויות? אז מה, כל זה? יש כאלה שכן, אומרים את זה. אז עדיין, השאלה היא, מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? מה באמת? זאת אומרת, ברור שאנחנו, אם אנחנו מבינים מעכשיו אפשר לשנות, אבל מה עם כל הדברים שהיו עד עכשיו? התקווה הגדולה כמובן הייתה, אילו היה אפשר, לעשות editing לסרט. ולהשאיר רק את הדברים החיובים ולמחוק. אז על פניו זה נראה בלתי אפשרי, למען האמת זה כן אפשרי, ועם זה הייתי רוצה לסיים, זאת הנחמה שאפשר פה לתת. כי באמת, אם באמת אני יוצר את המציאות של חיי, אבל הרי אני מגיע לתובנות האלה לא בגיל 10 ולא בגיל 13 בר מצוות מצווה, והרבה פעמים גם לא בגיל 20 או 30, אלא בגיל 50, 60, אם בכלל. אבל נגיד שזיהיתי את זה עכשיו, בסדר? אז מעכשיו אני יכול, נגיד, להתנהל יותר באחריות. מה עם כל הדברים שעשיתי? האם אני יכול לשנות אותם? התשובה היא כן. התשובה היא כן, ובואו תראו, אני אספר לכם סיפור קטן ואיתו פחות או יותר נסגור את העניין, סיפור מאוד מרגש. מדובר על עיירה יהודית, במקום מאוד מאוד נידח, באיזשהו מקום באירופה, לפני 140 שנה בערך. קהילה יהודית קטנה, מגובשת, היה להם רב, שהוא היה המנהיג של הקהילה, הוא היה הדמות שכולם הסתכלו עליו, הוא היה גם המייצג מול השלטון, הוא היה גם מאוד חכם. גם חכם בחוכמת התורה, גם חכם בחוכמת העולם. היה לו קשר מאוד טוב עם כל בני הקהילה, כולם ראו בו אבא ומנהיג חכם, וכל אדם צעיר או מבוגר, שרצה להתייעץ על איזשהו משהו, ידע שיש לו אוזן קשרת אצל הרב, וגם עצה טובה. זהו, הרב הזה היה מגיע כל... היה לומד כל היום בבית המדרש, בבית הכנסת, אנשים היו עובדים, היו מגיעים לתפילת מנחה בערבית, אחרי העבודה, שומעים איזה שיעור של חצי שעה והולכים הביתה, והרב היה נשאר ללמוד הלאה עד שעה מאוחרת בלילה. יום אחד, כדרכו הוא יושב, אני יודע, עד... אחת, אחת וחצי בלילה בבית הכנסת. לומד, מכבה את האורות, עוד לא היו תאורה אלקטרונית, מכבה את העששית, סוגר את בית הכנסת ומסתרך לו ברחובות העיירה, והולך לביתו. בדרך הוא רואה שיש אור דוליק באחד מהבתים, הוא הכיר את הדייר של הבית היטב, זה היה הסנדלר של העיירה. הוא רואה אור דוליק, בשעה כזאת, בדרך כלל, הכל חשוך, כולם ישנים. הוא עובר ליד ליד הבית, והוא רואה שהחלון פתוח, והוא רואה את הסנדלר רוכן ומתקן נעליים באחד וחצי בלילה. אז הוא דופק על הדלת, הסנדלר פותח את הדלת, ורואה את הרב, ואומר, מה זכיתי שכבוד הרב מבקר אותי בשעה כזאת? אז הוא מחזיר לו בשאלה, אתם יודעים, יהודים תמיד מחזירים בשאלות. למה אתה היה בשעה כזאת? אז הסנדלר נאנח ואמר לו, המצב הכלכלי שלי מאוד מאוד קשה, אני עובד כל היום. ואני לא מספיק לספק את צורכי הפרנסה של המשפחה. אז החלטתי שאני יותר לא מפסיק לעבוד בשעה מסוימת. אני מדליק נר. ואני ממשיך לתקן. עד שהנר יכבה. כל עוד הנר דולק,
אפשר לתקן, כך הוא אמר. אז הרב החלו, שידע ימים טובים יותר ושהפרנסה תבוא יותר בקלות ושהוא יוכל לישון טוב בלילה. החלו לילה טוב והלך לביתו, וכל הדרך הוא אמר לעצמו, כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. שמעתם על מוזיאון השעווה? ביקרתם במוזיאון השעווה, יש בארץ, יש גם כאן. מוזיאון השעווה זה דמויות היסטוריות מפורסמות, עושים אותם משעווה. אני רוצה להראות לכם תמונה, התמונה הזאת שווה 1,000 מילים אם לא יותר. דמות משעווה, דמות שכולנו מכירים אותה, ובואו תראו אותה. מכירים? לא מכירים? דמות מוכרת, לכל אחד מאיתנו. זה משהו ש... רואים פה את זה שעווה, יש פה נר דולק, והשעווה נמסה. מי זה? זה כל אחד מאיתנו. כשאנשים נולדים, יש להם גוף, בהתחלה הנר הוא מאוד מבריק, והשעווה, נכון? הנר גדול. יש אור, האור זה הנשמה, נר השם נשמת אדם. לכן מדליקים גם נר הנשמה השלבת. כשאדם מתחיל את החיים, אז השלהבת דולקת והגוף פורח. אבל ככל שעובר הזמן, השעווה נמסה ונשארת השלהבת. על הנשמה כתוב, נר השם נשמת אדם. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. זאת אומרת, אם כבר הנשמה זה דבר רוחני, הרי שגם אם אדם מזהה בגיל מאוחר, דברים לא טובים שהוא עשה מחייו, אז מבחינה פיזית אי אפשר לעשות רוורסים בזמן. אבל מבחינה רוחנית כן אפשר. ולכן אתה יכול לתקן עכשיו. כל עוד הנר דולק, עד הנשימה האחרונה אפשר עדיין לתקן. וצריך לתקן, וכדאי לתקן. ובעצם התנהלות אחראית של אדם היא לקחת אחריות על החיים שלו, לקחת אחריות על המחדלים שלו, ולשאוף להיות אדם טוב יותר, ולתקן קלקולים. לתקן קלקולים אפשר. אפשר לתקן קלקולים, גם דברים שנראים בלתי אפשריים לגמרי לתיקון. מבחינה יהודית אין דבר עומד בפני התיקון. אפשר לתקן, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, ולכן אפשר בהחלט לעשות אדיטינג בסרט. ואם אנחנו רוצים לראות בבוא הזמן, אחרי 120, את הסרט שנהנה מכל רגע ממנו, אז כדאי לנו לעשות אדיטינג ולסלק את כל הקטעים הלא טובים, אבל אנחנו יצרנו אותם, לכן הם שמה. מי שיצר הוא זה שצריך להעביר לסלק אותם, וזה אפשרי. הדבר הזה קוראים במילה אחת מדהימה בעומקה ביהדות, תשובה. תשובה זה לשוב אל המקום שלפני הקלקול ולסלק את הקלקול ולתקן אותו ולחיות במצב נכון. אז אלה הדברים, זה פחות או יותר הנושא שחשבתי שכדאי להעביר אותו היום. כמובן שיש לזה הרבה חלקים נוספים כמו החיים לפני החיים, ליבוי נשמות והמוני שאלות שנובעות מהרעיון הזה. אבל צריך להבין עוד פעם, יש לאדם נשמה, האדם זה לא רק גוף, האדם בעיקר זה נשמה, האדם בהגדרה היותר מדויקת, אדם זה נשמה בתוך גוף. וכבעלי בחירה, הבחירה היא לא רק מטלה, היא אחריות. קיבלנו את אפשרות הבחירה, את האפשרות לברוא דברים, אז אנחנו מחויבים להפעיל את השכל ולבנות את הדברים נכון. ואם לא התנהגנו ככה, כי לא ידענו, כי התעצלנו, כי היינו טיפשים, אז הגיע הזמן להיות חכמים. והגיע הזמן לעשות נכון, ואף פעם זה לא מאוחר. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. תודה לך על ההקשבה. כן, בהחלט, שאלות עכשיו.